mind. The truth is so hard to find. היי חברים, תודה שחזרתם לערוץ שלי. אז היום אני אראה לכם איך יצרתי את הלוק הזה בעיניים, ואני גם אראה לכם שתי אופציות לשפתיים, גם זה וגם אופציה יותר ניוד. זהו, ממש מקווה שתהנו. זהו. ביי. אוקיי, אז עין אחת כבר גמרתי, פחות את החלק העליון שלה, את כל החלק התחתון, אנחנו נמשיך את המייקאפ. אז ככה, אני לוקחת קודם את הקונסילר של קט וון די ומניחה אותו על האפה. אפשר לשמש בכל קונסילר, לא חייב דווקא את זה, אני פשוט ממש אוהבת אותו, ומטשטשת עם ספוגית. אחרי זה אני לוקחת צללית לבנה מט לגמרי, מייקאפ גיק, קוראים לו White Lies, מברשת פלאפית ממורפי M441, נכון? כן, זכרתי. אני בחיים לא זוכרת שמות. ומניחה על עצם הגבה וקצת על האפה. אחרי זה עם אותה מברשת אני לוקחת את קרם ברולה ממייקאפ גיק, צללית חומה בהירה. ואותה מברשת, ה-M441 של מורפי, ומניחה בשקע של העין. אחרי זה אני עוברת לצללית הזו ממייקאפ גיק, טסקין סן, עם מין צללית ורודה אפרפרה, קצת מזכיר לעגבנייה, אני יודעת למה? ועם אותה מברשת, מניחה בשקע של העין. ממש על החום שהנחנו מקודם, פשוט טיפה יותר צמוד לאפה. אחרי זה אני לוקחת את בטן של מייקאפ גיק, צללית אדמה מט לגמרי, עם אותה מברשת, ומניחה גם בשקע של העין, אבל טיפה נמוך יותר. יותר קרוב לאפה. ואני גם מרכזת את עיקר החומר בזווית החיצונית של העין. עכשיו אני הולך להשתמש על האפאף שלי בשתי צבעים מקולופופ. זה הראשון, שהוא יהיה בזווית החיצונית. הוא מין חום סגול עם טיפה נצנוצים, הוא מטאלי, אין, מושלם. קוראים לו סטריאו. ומה שאני הולך לשמש בזווית הפנימית של העין, זו הצללית הזו, ממש בצבע נחושת. גם מטאלית בטירוף. וקוראים לה... הפוך, וויני. מהממות. אז אני מתחילה קודם עם הצללית הקאה. ואני הולכת להשתמש במברשת 242 של מק. היא מושלמת אגב לצלליות של קולופופ. וגם להניח את הצלליות שלהם עם האצבע זה ממש ממש טוב. כאילו, מברשות לפעמים אני טיפה מסתבכת עם הצלליות שלהם, וגידיתי שפשוט להניח על האף עם האצבע זה מעולה, אז אל תפחדו. ולצללית השנייה, אני פשוט רוצה מברשת נקייה, אז אני לוקחת את ה-E58 של סיגמה, שזה פחות או יותר אותה מברשת, אבל שמתי לב שעם הצלליות הספציפיות של קולופופ, עם המברשת של מק, הן יוצאות הרבה יותר פיגמנטיות, אבל עובדים עם מה שיש. אני קצת עוברת על הצבע שהנחנו קודם, כדי שהם יתערבבו קצת אחד בתוך השני, וזה פשוט לא יהיה כאילו צבע בהיר, צבע שיהיה מעבר יותר נקי. אני קצת מושכת, אני אקח חזרה את המברשת של מק, וטיפה אמשוך מה שנשאר במברשת, על הצבע היותר בהיר הנחושת. אני חוזרת שוב למברשת הפלאפית שלי שהשתמשתי בה עם כל הצבעים קודם, ופשוט עוברת על כל המעברים. בודקת שהכל מטושטש ומוסיפה עוד טיפה מהצבע האדום האחרון שהוספתי ממייקאפ גיק ומוסיפה טיפה בשקע של העין ורק עוברת איתו על כל המעברים. בודקת שהכל מושלם. עכשיו אני הולכת לשים איילנר, אני הולכת להשתמש באיילנר טוש של קט וון די טאטו ליינר. יכולים לשמש בכל איילנר, זה פשוט איילנר שאני מאוד מאוד אוהבת.
אני ממש אוהבת עם האלנר הזה לסרטט את הצורה הכללית, ואז למלא את המשולש הזה שיצרנו עם האלנר של NYC, הוא קצת מחוק כמו שרואים משהו. זה גם נורא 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 זול האלנר הזה, אז בכלל זה כיף מאוד אותו, אבל היה לי... שלוש דולר? שתי דולר? משהו כזה. ממש זול, והוא מעולה. המבר שלי לא פשוט לא נוחה לי, אז אני לא משתמשת בו בשביל כל האלנר. אבל אחר כך... יש לנו כנף. וואי, מה קרה לשיער שלי? פשוט? לחשב. עכשיו אני הולכת להוסיף ריסים. אני הולכת לשמש בריסים האלה ממורפי. מספר 199. גזרתי אותם, כי הם ממש ארוכות, אז קצת גזרתי את החלק החיצוני שזה יתנו לעין שלי, כי אני נורא... זה נורא מציק לי שזה בזווית הפנימית מדי. אז ממש גזרתי אותם. אני הולכת להשתמש במייקאפ שלי של Urban Decay ובפריימר של Smashbox, וכמובן שאני אטשטש הכל עם ספוגית. התגעגעתי לצלם סרטונים. אין לימודים ממש תובעניים ואני לא מספיקה כלום. שלא יודע, התחלתי ללמוד. אני שוב משתמשת בקונסילר שלי של קט וון די ומניחה אותו מתחת לעיניים ובנקודות שאני רוצה שיהיו מוארות יותר. אז אני יוצרת את המשולשים מתחת לעיניים. קו ממש דקיק על האף, קצת מעל השפה, על הפנטר ועל המצח. וסיימנו, מקווה שנהנה את זה מהסרטון. בשביל לקבע את הקונסילר שהנחנו בערך על כל הפנים שלנו, אני הולכת להשתמש בפודרה שקופה של RCMA, ואני מניחה את הפודרה עם הספוגית שלי. אני מניחה מתחת עליי עם שכבה יחסית טובה, כי אני לא רוצה שהקונסילר שלי יזוז בשום מקום. ואני עושה בעצם שיטת הבייקינג. עכשיו, מה זה בעצם שיטת הבייקינג? שאגב, לקחו אותו מעולם הדרג, סתם שתדעו. פיסת רגל. מה שזה עושה בעצם, אנחנו מניחים את האבקה על האור והגוף שלנו הרי מפריש חום, ואז החום יוצא מהגוף, נתקע באבקה וחוזר, יוצא, חוזר, יוצא, חוזר, ואז זה בעצם אופה את המייקאפ על הפנים. זה פשוט מה שנשאר לי, אני מעבירה על כל הפנים ולוקחת מברשת פלאפית עדינה ומעיפה את הכל. אני לא משאירה את זה ליותר מ... מה זה היה? חצי דקה בקושי? אפשר להשאיר את זה להמון זמן, ויש כאלה שעושות את זה אם את ממש שומנית, אז בכלל זה מעולה. אני פשוט לא יודעת להיות. זה מייבש לי ממש את העיניים. טוב, אני הולכת לסיים את שאר הפנים שלי, ברונזר, סומק והייטר, ואני אחזור להמשיך את העיניים. לחלק התחתון של העיניים, אני קודם הולכת לתחום את הקו מים שלי עם העיפרון של מק, סמולדר. אהבתן? אז אני קודם תוחמת את קו המים, אני לוקחת את E38 של סיגמה ואת הצבע הוורוד הגווניה שהנחנו בהתחלה ומתחילת לשטש מתחת לקו המים. אני לוקחת את המברשת הקטנטנה שלי ללמוד M506, לא, אני מסתירה אותה, מברשת קטנטנה, ומניחה איתה את הצללית האדומה כהה עם טיפה שחור בזווית החיצונית של העין. אני לוקחת את המסקרה שלי של מק, הפלאש פלאש אקסטרים בלק, שאגב הנחתי אותה גם למעלה לפני הריסים. אני הולכת למלא את הגבות שלי ואני מיד אחזור. אוקיי, ועכשיו לשפתיים. אני הולכת להראות לכם שתי אופציות. אופציה אחת שהיא ניוד ואופציה אחת שהיא קצת יותר... נקרא לזה נועזת. כל אחד ממש מתאים לה. אני הולכת להשתמש בקוקי של קולופופ. עוד המושלם בין האהובים עליי מקולופופ, וזה הניוד כאילו באמת שאני הכי אוהבת. Uh,
אז זו אופציה ראשונה. וזאת האופציה השנייה. אני ממש אוהבת את השילוב של החום עם האדום, שזה מטלי, וזה מטלי, והכל חום. מטלי ביחד. וזהו חברים, סיימנו, אני ממש מקווה שנהנתם ולמדתם משהו חדש. אל תשכחו ללחוץ לייק אם כן, ולהירשם לערוץ פה למטה. אני אוהבת אתכם, תודה רבה שצפיתם. ביי! כאילו, יותר עקום מזה. איך ששמתי את האודם הזה. לא, אני אחיה קומה בהיסטוריה. לא, למה אני מתגן את זה? אני הולכת לאכול עכשיו.